שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-22 ל-29 ביולי 2017. המסר שלי לשבוע הוא קודם כל, אז מה אם אנחנו מפחדים? בואו נעשה את זה בכל זאת. בואו נרשה לעצמנו לצאת מאזור הנוחות, לנסות דברים חדשים, לעשות דברים שעדיין לא עשינו, גם אם אנחנו קצת מפחדים שאנחנו עדיין לא מספיק טובים בהם, שאולי הקהל, היקום, הציבור לא כל כך ייהנה מהם כמונו, או שאנחנו לא יודעים כל כך מה יקרה. אחרי שאנחנו עשינו את מה שאנחנו יכולים מהצד שלנו, וזה אומר התמקצענו מספיק, וידענו שמה שאנחנו עושים הוא בטוח מספיק, אחרי שעשינו את כל אלה ואנחנו עדיין חוששים ואנחנו עדיין מפחדים, להסתכל לפחד בעיניים ולעבור דרכו, לא לתת לחששות לעצור אותנו, בטח שלא השבוע. ולמה? קודם כל, השמש נכנסה היום, ה-22 לחודש, למזל אריה. מזל טוב לכל האריות. אתמול, גם כוכב האנרגיה הזכרית מרס נכנס למזל אריה. כל התחושה היא תחושה של שמחת חיים, של הרבה יותר כלילות, של הרבה יותר אנרגיה, של רצון לקחת חלק בחיים ולעשות משהו. משהו חשוב, משהו שישאיר חותם, אפילו אם זה רק בחיים של הילדים שלי, אבל ישאיר חותם כתוצאה מזה שאני חייתי פה, שיתרום איכשהו למישהו, למשהו בעולם הזה. לקחת חלק עם הלב. זה זמן שעושה אותנו יותר אמיצים. אנחנו רק צריכים להיזהר לו להיות בו גאים ויהירים מדי. ובעצם ההכנה האנרגטית הזאת, המקפצה האנרגטית הזאת, מכינה אותנו ל-23 לחודש, שהוא ירח חדש באריה. יש לנו שני ירחים חדשים באריה השנה. זה אחד מהם. ירח חדש באריה בצמוד למרס, זמן סופר יצירתי, סופר קריאטיבי, מאוד מאוד טוב להתחלה של פרויקטים חדשים, לזריעה של זרעים. כל מיני התחלות חדשות, גם במובנים בין אישיים, גם במובנים רומנטיים, גם במובנים אמנותיים, גם במובנים רוחניים, בכל התחומים. עשייה מבורכת בזמן הזה. אנחנו רק צריכים לשים לב לא להיות אגרסיביים מדי, המרסיאליות הזאת, המרס בצמוד לירח, יכולים גם להביא לקצת אגרסיה, אבל כן, להוציא מן הכוח אל הפועל, כן לעשות דברים, וכמו בכל ירח חדש, לזכור, לשים מאוד לב לאנרגיות שרצות בתוכי, יום לפני ויום אחרי, כי הן נקלטות, ואנחנו מוכתמים בעצם, ונשארים עם אותן אנרגיות שנמצאות בנו וסביבנו, בזמן של הירח החדש, לאורך כל המחזור הירחי של 29 וחצי יום. אז הזמן מצוין, לקחת דברים שאנחנו רצינו לעשות כבר הרבה זמן ולהתחיל להגשים אותם בשטח. ב-25 לחודש, מרקורי, כוכב הניווט קדימה, כוכב המחשבה, כוכב ההיגיון, עובר מאריה לבתולה, הירח מאוד קרוב אליו שם גם כן, המעבר הזה מאריה לבתולה עובר על כוכב המלכות רגולוס, וסטה גם נמצאת שם מאוד מאוד קרוב. מה זה אומר בעברית? היה לנו הרבה זמנים טובים לחתימות על הסכמים ולהתקדמות קדימה בחיים החודש, וזה עוד אחד מהם. זה זמן שיכול לעזור לנו לסגור את החגורה על החור הנכון, לתקתק עניינים, להיות הרבה יותר יעילים, לנפות מהחיים את מה שלא יעיל ולא טוב עבורנו, ולהתמקד במה שכן. זה עושה אותנו אמנם הרבה יותר ביקורתיים, וצריך להיזהר שהביקורתיות הזאת לא תהיה נגטיבית, גם לא כלפינו וגם לא כלפי אחרים. אבל יש איזושהי הרגשה של הצלחה, זה זמן מצוין, עקב זה גם שזה על הכוכב המלכותי רגולוס, וגם זה שמרקורי בעצם נכנס למזל שבו הוא שלט. יש הרגשה שאנחנו יכולים להתמודד עם תסבוכות ולהיות יכולים להם, לעשות סדר בפלונטרים בחיים שלנו. באמת לקחת כל מיני נושאים שהזנחנו, כל מיני נושאים שדורשים סדר, שדורשים שנבריא אותם, שדורשים שנתקן אותם בעצמנו ובתוך החיים שלנו. במיוחד בעניינים רגשיים, במיוחד בעניינים של ביטחון רגשי, שנוגעים לביטחון רגשי, שנוגעים לזה שבגלל שהשטח הזה לא מסודר בחיים שלנו, הביטחון הרגשי שלנו צולע. לקחת את זה ולעבוד עם זה ולרפא את זה סביב הימים האלה של ה-25 לחודש, מצוין. מצוין. ה-27 לחודש, הירח יהיה בבתולה במרובה לשבתאי, זמן להיות פחות ביקורתיים, זמן להיות יותר מכילים כלפינו וכלפי אחרים, ובאופן כללי להבין שאנחנו יכולים להיות קשים מדי עם עצמנו ועם אחרים ביום הזה, קצת לעגל פינות, קצת להיות יותר גמישים ולהבליג, כפי שאמרנו.
ב-28 לחודש, מה יש ב-28 לחודש? אני כבר לא זוכר. דווקא אחלה, אחלה. 28 לחודש, הירח נמצא על יופיטר במאזניים, בלילה בישראל, ערב מצוין להנות, ערב מצוין ללימודים, לפתוח את הראש, להרחיב אופקים, זמן מצוין לפעילויות רוחניות, זמן מצוין לפעילויות של ככה לימודים גבוהים, וכמובן להנאה מהחיים ולסיפוק מהחיים ולקבלה של תחושה של שלווה פנימית. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן לשאלות, לייעוצים אישיים, לקורסים, שיעורים פרטיים, מוזמנים לפנות אליי. אני בועז פיילר, האסטרולוג ההתפתחותי שלכם. תודה רבה ושבוע מצוין. להתראות.